מדברים. דנה, הוא ישר תוקע את הזה. מה? דנה, הוא כבר יודע הכל, תשאלו אותו. הכל אני כבר יודע. Ellos se dice que él sabe todo de ti. Yo Ah, tú estás viendo. todo yo sabe. En el sueño. איך האחים פתאום לדבר איתה? לדבר. יש להם שם מתורגמן. מה פתאום? זה לא יותר מתורגמן, מה הבעיה? זה היה מתורגמן. נתרגם. ¿Cómo vos estás hablando con el Big Brother? En el cuarto. Ha venido conmigo una redactora de España. me había una מתרגמת. Me habla español. ¿Y también a Jackie? Y a Jackie allí igual le hablan en el וכל אחד איתו מתרגם. מה מתרגם? Y para el público de aquí han traducido a mi redactora. Para que sepa, vosotros sabréis todo lo que me dice cuando me hable, os lo van a traducir. לא, אם זה איך הוא ידבר, יהיה לה מתרגם, והוא יסביר לה, והוא יסביר לי. אני רוצה להגיד לכם שהיא יושבת למופת. זקוף ויפה. אישה. גם אני הייתי נוסעת לספרד, הייתי מתיישבת. מה זה זקוף? לא, זה יפה מאוד. Estás muy linda. כן. דיסן כאן. לידיה. לידיה. לא, לינדה. אמרתי לה, יפה, הרמוסה. לינדה זה יפה. תפסיקו כבר, נו די. אנחנו מבאים לה את המוח. נכון, מה ההערות שלכם? נכון. תנו לה קצת אוויר. עלק תנו לה אוויר. קצת אוויר, עוד דקה הוא עולה אני עליה. יכול לתת לך פרח? אתה עוד שנייה מתקרב אליה, אתה מחולק אלקי, ישר ב... אני לא יודע מה דנה רוצה ממני. דנה! די! שוב, אתה יודע מה, אני מפחד ממך. אז תלך, תלך. אני מפחד ממך, דנה. כן, לך. אנדרטה תגידי לו. מה זה אנדטה? אנדרטה, תלך. אנדטה. תבס! כאן, כאן. Mira cómo habla conmigo. Sí, así tiene que hablar contigo. את יודעת מה? בסדר, אני לא אדבר. אז בבקשה. חכה עוד 5 ימים יהיה לך ואקום. ואז תחכה ונראה. אז שתלך לחזור אלייך. מה זה, אני חוזר אלייך. ואז לא יהיה לאן. כן, כבר אין לה. אתה חייב לדעת לתמרן. אין או. כרגע אתה נמצא, אתה רוצה גם אותה וגם אותה. צריך לדעת, רגע, מתאים לי פה El עכשיו. programa אני ya ha אהיה פה. terminado. El programa ya ha terminado. Sí. Hace mucho tiempo. ¿O cuántos No minutos? sé yo cuándo, a qué hora he entrado, no sé nada. Ah. He estado poquito en el היא מאוד cofre. דומה לשלכם, את טובה. Y te está preguntando a ti preguntas. No, se ha comunicado conmigo mi redactora y primero me ha saludado, me ha dado la bienvenida. Hola, soy Linda, soy Lidia. No, ella me ha dicho cómo te encuentras, que tienes ganas, tal. Yo pues he dicho, ¿Y tú también? ¿Tú tengo estás? ganas de entrar, de conocerlo, no sé qué. Y ya luego me ha dicho, במקום "Lidia, ¿estás שתפרגני preparada? ליגה, תקשיב. Venga, ya puedes entrar. Y se ha Hola, abierto por la favor. puerta. ¿Y quién te maquillaste con todo esto? En los estudios. אבל תראי איך Y el pelo también, todo. Yo estaba haciéndomelo y ha venido y me ha acabado. יש משהו שאני לא הבנתי? כן. אז מה האמת? מפרגנת. אז זה מה שאני ידעתי שאת מתכוונת לזה. ¿Y cómo קצת se llama, הספקתי להכיר muchacha? אותך. תקשיבי, היה לי בלונד, תוספות אחד על אחד. מלניה. זה השער שלי, תמונת שער שלי. בטח הוא קורא לה מירניה. Todos mis compañeros, al ver la foto, todos. ¿De mí? Sí, todos dijeron lo mismo. Jackie, en persona, no. Pero en la foto sí. Sí, era muy igual al chico היא לא דיבר עליך, בתמונות הם ראו את זה. de מלניה. זה מה שהיא אמרה. על ג'קי, היא אמרה עליי שכולם ראו את התמונה ואמרו שאני דומה, וג'קי נראה בחיים אחרת ממה שהוא נראה בתמונה. בתמונה הוא היה נראה שדומה להוא. תמונה אבל. הוא הביא איתו תמונה. אז עכשיו רגע, התמונה שפה זה התמונה שלהם, מה שאמרת ואיך הגיעה אלינו התמונה? לא, לא, זה במקרה. יואב אמר לי שהביאו לו תמונה מהבית, כי זה היה קבוצה. כן. היה בית כנף הגדול. אנחנו יודעים שאתה פה. כל הדיירים מוזמנים לארוחת ערב. נהדר. בוא'נה, איך אתם רצים עם ההצטרפיות? זהו ישראלי. אבל אכלתי, צבית. טוב, די, זה היה מזמן. וואי, קרי. מי?
eso. יו, אבל אתה קוראים לך דנה? בוא, מאמי, בוא. לא, מה? טיפיקל. איזה משנים את שקדים בקרמל. על פוסלם. שו, זה נראה מה זה טעים. איזה יופי, חבר'ה. זה נראות כמו רמזור. מה זה? טודו אסטו פרטי. טודו אסטו פרטי. בישראל ישר אוכלים. אבל רגע, תחכו לדנה. כן. הנה, שמפן. זה סבבה לי. מה זה? מה לב? זיתים. וואלה, לא בא לי. עכשיו איך תמיד מביאים לנו אוכל אחרי הארוחה, זה לא יאמן. מיס לידיה. אין שירים בספרדית, הרמנו, אח גדול. לא, שבעברית. למה? היא רוצה קצת מזרחית, היא אמרה שהיא אהבה את זה. מה אני לא, זה פטריוס. וואו, איזה תאנים. תאנים אחי. מה זה זה? איזה טעים זה? זה אפרסמון. אין פה אוכל, אין פה איזה כבש. וואי, נראית הלחם ביד. את לא מבינה. מה אלה? העגבנייה הזאת נפלה לי על זה. יאללה, צ'ירס. זה אנטיפסטי נראה לי. מה זה? זה נראה לי טוב. זה אנטיפסטי. מי רוצה לשתות? טוב לה. סלו. יואו, זה קטלני. וואי, זה Aquí dice todo לחיים. סלוט is שימי גם לחיים. צ'ינצ'י. יש לך פה כוס מים. וואו, מה הולך? רגע, אל תשתו. אנשים, איזה ליגו. תודה שבאת. רינת שימל אותה, גם לחיים. שימו לי גם סיוון רוצה. כולה, מה זה מרוצה? אני לא. אני גם רוצה.